שלום ושבוע טוב לכולם ולכל מי שמנהיג ורשום לערוץ של ביוטיוב, לחיים לחיים ולברוכת. אז התוועדת הזאת זה תוועדת מאוד מיוחדת. למה? ככל שמידי שזה תוועדות של מוסן סאבן, ועכשיו כבר יום ראשון בבוקר. אז חוץ מזה שזה התוועדות של מוסן סאבן, זה גם נקרא התוועדות אחון ליוד שבט. שבעצם ביוד שבט זה היום הילולת של הרבי הקודם של חב"ד, ויום ושנה אחרי זה הרבי האחרון הוא זה שקיבל על עצמו את הנשיאות. ובמיימר הראשון שהוא אמר, זה כמובן התחיל במילים בו של לגוני, אחרי שקולו. אז במיימר הראשון שהרב אמר, הוא בעצם ביאר לנו מה המטרה של זדון. ונספר קצת על בעל היולה ועל הקשר המיוחד שלו עם הרבי. אז קודם כל, הם התכתבו הרבה מאוד הבבא סאלי והרבי, והבבא סאלי היה אחד התומכים הנלהבים בכל מה שקשור למבצעים של הרבי, החל ממבצע תפילין, נרות שבת קודש, הוא גם כן תמך בזה מאוד חזק. ובקיצור, כל המבצעים של הרבי, אז הבבא סאלי היה אחד התומכים הגדולים של זה. הבבא סאלי וכמובן הרב כדורי גם כן, הם היו תומכים מאוד מאוד גדולים בכל מה שקשור לפעילות של הרבי, בכל מה שקשור להפסת המעיינות על ידי הרבי, בכל מה שקשור לכל זה. אז הבבא סאלי והרב כדורי ועוד הרבה רבנים גדולים, הם היו תומכים בזה, אבל היו גם כן רבנים שלא כל כך תומכו. אבל עכשיו אנחנו מדברים כרגע על הרבנים שכן תומכו בזה. והם התכתבו הרבה מאוד בבבא סאלי והרבי, עד כדי כך שהבבא סאלי הוא רצה לעבור דירה
לעבור דירה לאמריקה ולגור ליד הרבי. אבל הרבי הוא אמר לו שהעבודה שלו זה להיות כאן בארץ ולדאוג לספרדים כאן בארץ הקודש. אז כאן הבבא סאלי ככה הרבי ציווה לו ועכשיו נגיד מה בעצם הרבי אמר במאמר הראשון שלו. אז במאמר הראשון של הרבי הרבי בעצם גילה לנו מה התפקיד שלנו בדור הזה. אמנם הדור הזה הוא דור חלש מאוד מאוד, וכתוב בגמרא המון סימנים על הדור האחרון, וזה בנוי טוב מאוד על הדור הזה, אבל לפי הרבי הדור הזה זה כמו ננס על גבי ענק, כמו מישהו שהוא עמד על מישהו שהוא גדול. הרי הגמד לבד אין לו כוחות להתגבר על כל מיני מכשולים. לגמד אין כוחות להתגבר על כל מיני מכשולים, אבל אם הענק הוא סוחב את הגמד, אז ככה הגמד מצליח להתגבר על המכשולים האלו. אותו דבר הדור הזה, הדור שלנו, אמנם הדור הזה הוא חלש מאוד, אבל אנחנו מקבלים את כל הכוח שלנו להתגבר על כל המכשולים מכל הדורות הקודמים שלנו. ועכשיו נחזור לבעל ההילולה, לבבא סאלי. הרי נשאלת השאלה למה כל כך שמחים בהילולה של סאג'יק. הרי להפך, בהילולה של סאג'יק אמורים להיות עצובים. אז באיגרת הקודש של בעל התניא בקונטרס אחרון, בפרק כ"ז, אז את הפרק הזה בעל התניא הוא כתב לחברים שלו. הוא כתב את זה לחברים שלו. אחרי ש...
אחרי שרבי מנחם מנדל מרודו. אז אחרי שהוא הסתלק, אז כל מי שהיה בארץ והיה עצוב ובא לתניה, הוא שלח להם איגרת, ושם הוא כותב ככה. שם הוא כותב, הנה, וזהו שכתוב בדואר, דצדק דצפת אריסטקח בכל דבר מיתר מבוחיון, וזהו שכתוב בדואר, שצדיק שהסתלק, אז הוא נמצא בעולם הזה הרבה יותר מבחיים שלו, דהיינו שגם בזה העולם המעשי, היום לעשות המיטה ככה יתר. למה? כי לדעתי ובפרט למקובל, אז החן שלהם זה לא כמו החן שלהם. החן שלהם זה חן גשמי, אבל החן שלהם זה חן רוחני. ואצלנו הדבר מה שקיבלנו על מן רגל בצבחכם לכוחי את כאן פנדע שכייסתי כנמכם באורם כמכם רוחני שממונה ורב אבמה כי באמונה כתצדיק באמונתו יחיה וברק כברת דחיים ובאהבה כברת דקסת עם שכן ואהבה שנושא מדתי דברים בכלם ועולם עד ומדת הכל לפי ערך את מעלות העולמות. ועל זה בדל ולו כנזה. אז אז בעצם החיים של הצדיק זה לא חיים גשמיים כמו החיים של עני, אלא זה חיים רוחניים. ולכן צדיק שהסתלק אז הוא נמצא בכל העולם הרבה יותר מטר בחיים שלו. אותו דבר עם בעל היולה. הבבא סאלי. עכשיו הבבא סאלי הוא נמצא כאן איתנו ומשתתף איתנו בסברנגן לכבוד ההילולה שלו. הבבא סאלי נמצא כאן איתנו
וגם מר פרדיק הרבי, הרבי הריין, בעל הילדי יוד שבט, הוא גם כן עכשיו נמצא איתנו ומשתתף איתנו בהתוועדות לכבוד הבבא סאלי, וגם התוועדות החוני להילולה שלו, ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות לכבוד הילולת הבבא סאלי ולכבוד והחוני ליוד שבט, בתקווה גדולה, בתקווה גדולה שעוד לפני יוד שבט נזכה כולנו ביחד להתוועד עם בעל הילולת של דלת שבט ובעל הילולת של יוד שבט והרבי מלך המשיח ברוסינו בעיר הקודש ובהר הקודש ובבין סמיך ובבין סליסי ותכף ומיד מאמין לחיים, לחיים ולברוכים.